שמונים וארבע. שלום, אני בית. ליעקב שנים עשר בנים. מספר בניו שנים עשר. מי בחורו? מי בחור יעקב? ראובן. ראובן הבחור. מי בחור אדם? קין בחורו. קין. מי בחור יצחק? עשיו בחור יצחק. עשיו. ליוסף שני בנים. מי בחורו? מה שמו? מנשה שמו. מנשה בחור יוסף. ואפרים הקטון. מנשה הבחור ואפרים הקטון. לישי שמונה בנים. שמונה בנים. מי בחורו? הדוד הבחור? לא, כי הוא הקטון. איננו הבחור. שם בחור ישי, אליאב. אליאב, בחור ישי. אדוני הושיעני! אדוני הושיעני! אברהם צעק אל אלוהים. צעק. אברהם צעק אל אלוהים. האנשים צעקו. האנשים צעקו. צעקתי. צעקתי. בני ישראל צעקו. בני ישראל צעקו. זאת צעקה. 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 הקול הזה צעקה. צעקה. הקול הזה צעקה. צעקה. צעקת. צעקת. זאת צעקת בני ישראל. צעקת בני ישראל. הושיעני. שמעתי צעקה. צעקת מי? הושיעני. זאת צעקת אברהם. אברהם! אברהם! מה לך? אברהם! מים! מים! רימונים. רימונים. שקדים. שקדים. מאכלת. מאכלת. האישה קרתה את התאנה לשניים. האישה קרתה את התאנה לשניים. חצי וחצי. רימון אחד. חצי רימון. חצי רימון.
Beitza ahat. Hatsi veitza. Hatsi veitza. Te'ena ahat. Hatsi te'ena. Hatsi te'ena. Einav echad. Hatsi einav. Hatsi einav. Am Yisrael. Hatsi ha'am. Hatsi ha'am. Yesh la'isha hatsi te'ena. Yesh la'isha hatsi te'ena. Laila. Hatsi halayla. Hatsi halayla. Met kol bechor Mitzrayim. Vayihyu v'nei Yisrael avadim b'Mitzrayim. Vayitzaku l'Elohim. Vayishma Elohim et tzakat Yisrael. Vayizkor et brito et Avraham et Yitzhak ve et Yaakov. Me'asa Elohim? Zachar. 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 Vayizkor. Vayizkor. Zachar et brito. Amar Elohim, karati brit et Avraham et Yitzhak ve et Yaakov. Zacharti ki brit beini uvein bnei Yisrael. Vayishma Elohim et tzakat Yisrael. Vayizkor et brito et Avraham et Yitzhak ve et Yaakov. Vayikra Yahweh l'Moshe be'eretz Midian. Vayomer elav. Ra'iti et ami asher b'Mitzrayim. Ve'et za'akatam shamati. Ve'ata lech shuv Mitzrayima. Vayashov Moshe Mitzrayima. ויבוא לפני פרעו. ויאמר משה, כה אמר יהוה, כחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים. כחצות הלילה. כחצי הלילה. כחצות. כחצי. ויאמר משה, כה אמר יהוה, כחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים, ומת כל בחור בארץ מצרים. מבחור פרעו היושב על כיסאו, עד בחור השבחה, וכל בחור בהמה. והייתה צעקה גדולה בכל ארץ מצרים. ויהי בחצי הלילה, ויהוה היכה כל בחור בארץ מצרים. מבחור פרעו, היושב על כיסאו, עד בחור השבי אשר בבית הבור, וכל בחור בהמה. מה זה שבי? הוא שבי. האיש הזה שבי. גם הוא שבי. שבי. הנער הזה שבי. הוא שבי. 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 שבי.
המקום הזה בית הבור. בית הבור. בית הבור. בית הבור. שבי בבית הבור. שבי בבית הבור. ויהי בחצי הלילה, ויהוה היכה חול בכור בארץ מצרים. מבכור פרעה, היושב על כיסאו, עד בכור השבי אשר בבית הבור, וכל בכור בהמה. ויקום פרעה לילה, הוא וכל עבדיו וכל מצרים, ותהי צעקה גדולה במצרים. כי אין בית אשר אין שם מת. ויקרא למשה ולאהרון לילה, ויאמר, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל. גם צונכם, גם בקרכם כחו, כאשר דיברתם, ולכו. ובני ישראל ישבו במצרים 30 שנה ו400 שנה. ויהי מקץ 30 שנה ו400 שנה. ויצאו כל ישראל מארץ מצרים. הקץ. שאלות. שאלות. נערים. מה שמע אלוהים? צעקת בני ישראל אשר במצרים. למה צעקו בני ישראל אל אלוהים? כי עבדים הם במצרים. טוב. מי מת בלילה ההוא? משה! לא. משה לא מת. כל בחור מצרים. מבחור פרעה עד בחור השבחה. כל הבחורים, מבחור האיש הגדול עד בחור האיש הקטון. וגם כל בחור בהמה. מה היה בארץ מצרים בלילה ההוא? צעקה גדולה. טוב, למה הייתה צעקה גדולה? כי אין בית אשר אין שם מת. היה בחור מת בכל בית. יפה. מה עשה פרעה? הוא מת. לא מת פרעה. בחורו מת ולא פרעה. מה עשה פרעה? קרא למשה ולאהרון. משה! אהרון! טוב, היומם קרא להם? לא, לילה. ומה אמר להם? צאו! כה אמר, קומו, צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל. יפה! ויאמר יהוה אל משה ואל אהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים. ראשון הוא לכם לחודשי השנה.
ויאמר יהוה אל משה ואל אהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים. ראשון הוא לכם, לחודשי השנה. החודש הזה לכם ראש חודשים. ראשון הוא לכם, לחודשי השנה. יש 12 חודשים בשנה אחת, וזה החודש הראשון. ראש החודשים. ראש השנה. מן היום ההוא עד היום הזה, זה ראש השנה. ראש השנה. שלום.